נבדוק מתי אנחנו עולות. הנה, עכשיו אני רואה. אז בוקר טוב לכל הצופים והצופות שלנו. אנחנו רוצות להתחיל בלייב. לשקט, רגע. בוקר טוב, כסמי העידן החדש. כן, כן, אנחנו בלייב, את רואה? אנחנו בלייב, כן. בוקר טוב לכל המצטרפים והמצטרפות, היקרים והיקרות. מעיין סבג ועדי פז, נהדרת והנפלאה. מה שלומך הבוקר, יקרה? אני מנסה להתחבר לשקט. כן. את רוצה שתמתין שיעלו קצת צופים או שפשוט נתחיל? בואי נמתין רגע. אנחנו יכולות בינתיים לספר. יש לנו מלא על מה לדבר. אני אומרת שאפשר להתחיל. את יודעת מה רגע? אני אשתף את זה בדף שלי, אמרתי לאנשים שאני אשתף להם את זה, מי שלא מצא פה. טוב, אנחנו תכף מתחילות לדבר על נושא מאוד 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 חשוב, על העוצמה שיש לנו בשקט. זה זמן ש... הוא מאוד מאוד טרנספורמטיבי, חודשים ככה מאוד משמעותיים עוברים עלינו, ואני מרגישה שמי שלא עבר שערה בחודשים האחרונים אז עובר אותה עכשיו, או שערות קטנות ומתמשכות עד היום, אני מרגישה שנחת או שגרה אין כמעט. זאת אומרת, אני לא מרגישה שיש הרבה אנשים שחווים איזושהי שגרה או איזשהו מצב מאוזן, והסירה שלנו כל הזמן ככה זזה ומבקשת שנמצא את האיזון מכל מיני מקורות שהם לא חיצוניים. אם עד היום יכלנו לחיות, עד לפני שנתיים נקרא לזה ככה, היינו יכולים לחיות חיים שנשענים על האיזון שבשגרה, החזרתיות, הקביעות הזו שבה היינו חיים את חיינו, על זה היינו נשענים, ואז אולי אם היה קורה משהו היינו טיפה מטולטלים, אז היום אני מרגישה שכל הבריאה, כל האנרגיה שלה מוכוונת כדי לעזור לנו למצוא איזושהי יציבות פנימית בתוך השערות, בין אם זה קטנות ובין אם זה גדולות שאנחנו חווים אותן, וזה הרעיון, לתרגל אותנו גם להיות במקום הזה של אי-הוודאות, אבל גם למצוא את השקט בתוך השערה, מה שדיברנו עליו, מעיין, אם את זוכרת פעם, על המקום הזה של אל השערה, שגם כשיש שערה מבחוץ, באמצע השערה, בתוך הטורנדו הזה, בעין השערה אני יכולה כן למצוא איזשהו שקט, או לפחות איזושהי יציבות, איזשהו מקום בטוח, מעוגן, שדרכו אני יכולה להגיע להמון המון המון בהירות, תובנות, למידה, וכאלה דברים. זה גם נכון מבחינה, את יודעת, גיאוגרפית, כאילו, אם אנחנו נמצאים באמת בסערה בים למשל, אז כל עוד מתנגדים ומנסים להילחם בזה, אז טובים. אבל הרעיון זה בעצם לשחרר את השליטה, להיכנע למערבולת הזאת, ולהגיע לעין שלה, ומהעין שלה היא פשוט שולפת אותך החוצה. אז ככה גם מתמודדים באמת איך זה נקרא, מערבולות ים, ממש. וזה אותו חוק כאילו בעיניי של... איך להתמודד עם מערבולת שנמצאת ככה, שמערבלת, הרגע הזה של הקנייה הזאת שמושכת אותך למרכז, שהמרכז הזה הוא באמת שקט, והוא שם בעצם שולף אותך מתוך השערה, או מציל אותך, ולזה רצינו בעצם להתחבר, למקום הזה של לתת לכם כלי או איזשהו חיבור לשקט שלכם, שיכול ממש לסייע לכם בתוך, לצלוח את שערות החיים שקורות עכשיו, כמו שעדי אמרה, בין אם הן קטנות או בין אם הן גדולות.
אני גם אגיד רגע, מעייני, סליחה, שבינתיים צופה בנו, אתמול בלילה פרסמנו שלושה קלפים שהם מסר מיוחד, שיענה לכל אחד על השאלה איך אפשר להתחבר יותר לשקט, אז אתם יכולים לבחור אחד, שתיים או שלוש, מסרים מקלפי אושו מופלאים, ובסוף הלייב שלנו אנחנו נחשוף גם את הקלפים ונאפשר לכם בעצם לקבל את המסר הזה. אבל אולי אני כן רוצה להתחיל עם איזשהו מסר קטן, כי היום הוצאתי מסר למועדון לקוחות שלי, גם מקלפי אושו. אושו בא אליי היום, כבר היה לשולחן, אז פשוט הוצאתי. אושו, נפלא. אני מאוד אוהבת. והמסר שיצא הוא מסר שממש ממש יכול בעיניי לפתוח לנו ככה את את הלייב הזה, ואולי אפילו גם באמת להביא איזושהי תקווה או אור בזמנים האלה, שבאמת לא בהכרח נכווים כקלים. הקלף הזה, למי שמכיר, זה קלף הצער, אוקיי? הנה, קלף הצער, אני מראה אותו מתוך הספר כי כבר הכנסתי אותו. והצער הוא קלף דווקא טוב, למרות שהוא נראה לא. אנשים נורא נבלים שהוא יוצא, נכון. דווקא. הוא קלף שבעצם מזכיר לנו שכל כאב, כל, נקרא לזה כל במפר כזה, כל שערה, כל דבר, הרי אם אני מטולטלת, כנראה שאני, אם אני נסערת, כנראה שפגשתי איזשהו קושי, איזשהו כאב, ובעצם הקלף הזה מזכיר לנו שכל כאב, כל עניין כזה, בא בעצם להאיר אותנו, בא לגרום לנו להיות מודע לדברים מסוימים שבסופו של דבר אנחנו, כשנתחבר לשורש הכאב, לשורש האלימות שמה, אז אני בעצם יוכל להיות מודעת יותר, חכמה יותר, משוכללת יותר. וזה אומר שאנחנו פשוט לא צריכים להיבעל מזה או להתבאס על זה, אלא רק להבין שזה חלק מהעניין. כי אם הכל זורם על מי מנוחות, אז למה שאני אתעורר? למה שאני אעשה עבודה? אז כל הדברים שהם אולי נכווים כלא זורמים, בעצם מטרתם לעשות לנו את ההתעוררות הזאת. וזה היופי בסיטואציות האלה. יש שני דברים להוסיף, שאני את הקלף הזה, אני אוהבת להפוך אותו מצער לעצב, כי ביהדות המילה עצב זה מהמילה עיצוב. בעצם אנחנו אומרים שמתוך העצב הנשמה שלנו והאישיות שלנו מתעצבת. בעצב יש איזשהו מקום שהוא מלא בענווה, מלא בהתכנסות, מלא בהתבוננות, מלא בחשבון נפש, פחות אגו, פחות גאווה, פחות החצנה. אז התנועה הזאת, גם ברפואה הסינית, מדברים על אנרגיית הריאות, התנועה הזאת פנימה של ההתכנסות, והנשימה פנימה וההתחברות הזאת, מתוך העצב, היא מעצבת אותנו. ובאמת, כמו שאמרת, די, אז הכל משרת בעצם את המטרה להניע אותנו, ויש את הדוגמה שאני מאוד אוהבת לתת, אני אשמח גם לתת אותה לצופות פה, על הנשר, שהרבה פעמים בטבע אנחנו רואים את אימא נשרה ככה מטלטלת את הגוזלים שלה מהענף, מצמרת העץ, ומלראות את זה מבחוץ, זה נראה, וואי, איזה קשיחות, מה היא מטלטלת אותה, הם עוד גוזלים רכים, ובקבלה משווים את התנועה הזאת לתנועת הבורא, שאנחנו כמו הגוזלים האלה. עכשיו, מה בעצם ההשוואה, מה בעצם הכוח כאן, מה הסוד כאן, שבעצם הגוזלים הם לא יודעים שהם יכולים לעוף, האמא יודעת שהם יכולים לעוף, ולעיתים אנחנו שוכחים לקפוץ רגע מהענף הזה, להעיז, לפרוס כנפיים ולהתחיל את המעוף שלנו, ולסמוך על הכנפיים הפנימיות והחיצוניות שלנו, שנצליח לצלוח את את הנפילה. והבורא מאמין בנו בדיוק כמו עם הנשרה. וברגע שאנחנו מטולטלים ואנחנו מתחילים את הצניחה מטה, יש גם לאושו קלף על זה, נכון? על הנפילה מטה. נראה לי שזה או אמונה או
שהוא בעצם גם הוא אומר, שברגע שאנחנו מתחילים את הנפילה למטה, אין לנו ברירה, אלא בעצם להתחיל להתעורר ולהעיר את כל החלקים הרדומים שבנו, לצאת מכל האוטומטי ומהשיח הפנימי, לפעמים המערבב הזה, ולהוציא את העוצמה שלנו, ולהתחיל לעוף, להתחיל לנסוק. אז זה מאוד מזכיר לי פשוט גם שעכשיו שאנחנו מדברות את הלייב, את הסדנה שאנחנו הולכות לעשות שבוע הבא ביום רביעי, על להתחבר לעוצמה, שזה עוד באמת עוד נתיב בחיבור לעוצמה שלנו. אז היום בחרנו להתחבר לשקט שבעוצמה. את רוצה להוסיף עוד משהו לפני שאנחנו מתקדמות לנושא הזה? לא, בואי נדבר על השקט. את הקלפים מתי נחשוף? בסוף? בסוף? אוקיי, אז מה שיש לך... כל הסקרנים יישארו איתנו. אז התוכניה... אבל אני רואה את התגובות, אם יש איתנו צופים, כי אני גם לא רואה אם יש צופים, אז אני רוצה שככה תכתבו מאיתנו, תכתבו לנו בוקר טוב, התעוררנו מוקדם רק כדי לעלות ללייב, תשלחו לנו לבבות. כרגע אנשים עוד מתעוררים, אבל הם יצפו בזה אחר כך. עוד מוקדם מדי, אבל בסדר, יש הקלטה וצופים. מאוחר יותר. אז מה בתוכניה של הלייב סלש הרצאה נפלאתי? קצת לדבר על עוצמת השקט. אני אתן את החיבור שלי שהיה לי עם הרעידת אדמה לאיך גיליתי את כל דממה דקה, שכל דממה דקה זה האזור הכי הכי עמוק והכי הכי שקט בתוכנו, שהוא מתחבר לכל הבורא ולעוצמה של הבורא ולמקור האור של הבורא ולכוח הזה. וגם עדי תשתף את התובנות שלה כמובן, ואחר כך אנחנו נסיים באיזו מדיטציה שאתן יכולות גם, איך אומרים, לגזור ולהדביק, לגזור ולשמור, לרגעים שאתן מרגישות שאתן בחוסר שקט ובסערה פנימית, ואתן צריכות רגע את העצירה הזאת של כאילו לחזור הביתה, שנייה רגע לנשום, שנייה לנשום. ביוגה נותנים את הדוגמה של המים, שכל הזמן מערבלים מים, למשל של קפה שחור, כל הזמן את מערבלת, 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 אין צלילות, אין קליריטי, אין בהירות, יש אחירות. וברגע שאת מכניסה שקט לכלי, אז האיכויות הגסות שוקעות למטה, והאיכויות הקלות צפות למעלה, ונוצר קליריטי. אבל זה חייב רגע לעצור, נכון? לעצור את הערבול הזה, אפרופו עוד פעם הסערה הזאת, עוד פעם יש לנו אותה פה. אז זה מה שאנחנו רוצות בעצם לתת לכן, את המקום הזה שכמו הקוס הזאת, להפסיק להרבב אותה, להפסיק לעשות את הסערה הפנימית הזאת, ולתת להכל לשקוע כדי לייצר את הבהירות הזאת שאנחנו הרבה מאוד צריכים, כי מתוך הבהירות יש המון תשובות. נכון. עדי, בטוח יש לך מה לומר על בהירות ועל תשובות. נכון, אבל אני כאילו רוצה קודם כל באמת לדבר על, על, על מה זה לא שקט. אוקיי, נחמד. למרות שאני מניחה שמי שלא חווה שקט יודע שהוא חווה לא שקט, אבל בעיקר, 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 אני מרגישה שאנחנו בסערה, אבל גם אני לא חייבת להיות בסערה כדי שאני אהיה לא בשקט, אבל הלא שקט זה הרבה מאוד מאופיין במחשבות בלתי פוסקות, בשטף מאוד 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 חזק, שיכול גם מתוך המקום הזה של המחשבות להשפיע עלינו גם גופנית וגם פיזית, אוקיי? והרעש הזה הוא המון פעמים איזשהו תסריט, איזשהו מחשבות שחוזרות על עצמם, וגם אם הוא לא נכווה כאיזשהו מאבק, מה שהוא עושה הוא חוסם את השדה שלנו, הוא בעצם חוסם בעיקר את השדה שלנו לאיזשהו מצב של קליטה. הוא בעצם רק משדר, אוקיי? המוח שלי רק משדר. במצב הזה אני באמת לא יכולה לראות או לשמוע שום דבר אחר חוץ מהרעש הזה שאני משמיעה. המוח משתלט על הכל, את אומרת, הרעש הזה. נכון. ואז כדי למצוא את השקט, כמו שאמרת, עם הקפה השחור אני חייבת שנייה רגע לעצור. הרבה מאוד פעמים הדבר הכי חשוב לעשות בכל הזמנים האלה זה קודם כל לזהות. אנחנו כל כך עסוקים בערבוב הזה. כך נכון. לא תמיד מזהים בכלל, שזה מה שאני חווה.
נכון. בסוג של ניתוק לחלוטין, אנחנו מנותקות מהחוויה, אנחנו עסוקות בעבר או בהווה, או בעתיד, רק לא בהווה, ואנחנו רק צריכות שנייה רגע, רגע ערנות, וזה מצב הרבה יותר טוב מנניח לזהות את זה, אבל להתקשות רגע לעשות לזה שקט. כי באמת לפעמים מצבים אסירים עלולים להיות מצבים שבהם אני אתקשה לעצור. אבל אם זיהיתי את זה, אני כבר במצב נפלא. אוקיי? ואז יש כל מיני דברים שאני יכולה לעשות. אז זה קודם כל מצב שהוא אי שקט. את מביאה פה נושא מאוד חשוב, שהוא נקרא חמשת שלבי המודעות. כי קודם כל, לא ניכנס, לא נפרט את זה, אבל קודם כל באמת צריך בכלל להיות במודעות איפה אני נמצאת, כאילו בכלל לראות את עצמי ולהיות ערה למצב שלי, שזה הרבה פעמים באמת שמה זה חצי דרך כבר. אז משמה אני יכולה רגע לנסות למצוא את השקט שלי. את רוצה לתת, סליחה, רוצה לתת קצת טיפים כאילו איך זה מרגיש, איך אני מזהה את עצמי שאני כאילו בעצם לא, אני לא במודעות, איך אני יודעת להגיד רגע אני בעצם באי שקט, למשל דרך אגב מחלות או מערכת חיסונית חלשה, אלרגיות, זה גם זה לפי הרפואה הסינית, זה אי שקט של המערכת. נכון, אבל גם כאבים או מכות, סתם חטפתי מכה מסוימת, לפעמים אני פשוט מעופפת. כאבי ראש, כאבי צוואר, כאבי גרון, כל מיני דברים כאלה גם יכולים בעצם... לפעמים גם היקום עוצר אותך, פתאום משבית לך את הרכב, פתאום... אז יש כל מיני סממנים שהם וגם פנימיים שהם... המהות שלהם היא תעצרי שנייה, אוקיי? אז אחרי שאני עוצרת רגע, אז יש עוד דברים שאת רוצה להגיד בתור הסימנים? כי אני מרגישה ש... שעל זה, אוקיי? זה משהו שהוא, מה שנקרא, הוא רק תשומת לב. אז תשומת לב זה רק לתרגל את הנוכחות הזאת ואת את ההקשבה. זה משהו שהוא בעיניי יחסית... אני אתן דוגמה מהתקופה שלי. אני חוויתי מאוד את העולם כלא מחייך אליי ולא נחמד אליי, והמלצרים התעלמו, כאילו ברמה של אפילו לשבת בבית קפה ומלצר לא מניגש אליי. ואז את יודעת, מתוך המודעות אמרתי, רגע, מה אתה עצרי? כאילו אפשר להאשים את כל העולם שאף אחד לא נחמד, אבל כנראה שמשהו קורה איתך, כאילו זה לא סתם שהעולם ככה מגיב אלייך. ולי זה, אני בעצם ההקרנה של המציאות אליי גרמה לי להבין שאני לא בנוכחות, כמו שאמרת. זאת אומרת, שדברים לא עבדו כמו... עוד דוגמה. הדברים לא עבדו כמו שציפית, אז רגע התעוררת ואמרת, רגע שנייה, אני יכולה לשנות את זה. כן. זה בדיוק העניין. בעצם אנחנו אומרים שכל דבר, כל, הרי זה בדיוק הקלף של הצער אומר, כל כאב, כל תקלה, כל... בום כזה, המטרה שלו הוא להעיר אותנו. אז once אני מתעוררת ואני חווה רגע את המצב הזה של קושי, כאב, רעש, אוקיי? אני רוצה שנייה רגע להתעורר ולהתחיל לשאול רגע שאלות, אוקיי? כי בהתחלה, כדי לייצר את השקט, אני מרגישה שאני צריכה איזושהי, קודם כל, הקשבה לכל מה שעולה, אוקיי? להתחיל רגע לשים סימני שאלה, כמו שאמרת, אני חוויתי את זה, זה לא חייב להיות ככה. האם זה חייב? גם חוסר סבלנות, הרבה עצבים, מין כזה פתיל קצר, זה מראה שיש חוסר שקט, קושי בלהירדם, קושי בלקחת החלטות, בלבול, סחרחורות. אז זה אי שקט. אז בוא נדבר עכשיו על איך כן ליצור את השקט, אוקיי? או אולי מה הכוח הזה של השקט, אוקיי? אני אשמח לשתף מהחוויה שלי, שהיא חוויה יוצאת דופן, אבל לא יודעת, לפעמים מהסיפורים הכי קיצוניים אנחנו לומדים דווקא. וזה סיפור שהוא באמת סיפור מדהים, כי אני עברתי לפני 14 שנה רעידת אדמה מאוד קשה, ובעצם למה כל כך עוצמת השקט היא כל כך קרובה לליבי? כי זה היה הרגע שבו ניצלתי בעצם. אחרי 3 ימים עם לסת מרוסקת והמתנה לחילוץ, בלי אוכל, בלי מים, בלי שינה, עם דימום מסיבי,
הגעתי לאיזושהי כניעה בתוכי, כאילו משהו בתוכי הפסיק להילחם, הפסיק, אולי גם לא יכולתי, כאילו הבריאה ממש עשתה לי שיעור מאוד מאוד חזק, כי אזלו כוחותיי, מה שנקרא, עזה לכוחות להיאבק, כמו שאמרת בהתחלה, על העניין של מאבק, ובעצם מתוך ההתבטלות, מתוך השחרור הזה, מתוך החוסר מאבק הזה, שיש איזושהי כניעה של המקום הזה, שכל הזמן נלחם וכל הזמן מתנגד, ומתוך הדווקא ההרפאיה הזאת, שם גיליתי את העוצמות הכי, הכי, הכי גדולות שלי. העוצמות האלה, החבירה לעוצמות האלה, זה בעצם מה שהציל אותי, כי שקעתי לתוך מרחב שאחר כך בדיעבד, כשעשיתי מחקר, הבנתי שזה נקרא כל דממה דקה, ויש לזה המון, זה משפט מתוך היהדות, מתוך הקבלה, מתוך התורה, ובתוך כל דממה דקה בעצם זה the sound of silence, כמו השיר שאנחנו מאוד אוהבות. בתוך הדממה הזאת, בתוך השקט הזאת, בתוך הדומיה הזאת, בתוך הקנייה של הרע, של המוח, של האגו, של המאבק, יש בעצם את הגילוי הכי הכי עמוק של החיבור שלנו עם האלוקי בתוכנו, עם הבורא. ומשם בעצם אפשר להיפתח ולנבוע מתוך המקור העוצמה הבריאתית, מקור האור, מקור הכל בעצם, הוא המקור של כל העוצמות בעיניי. וכשהצלחתי בעצם להגיע לכל דממה דקה, שם הרגשתי שבעצם אני מתחילה לקבל כוחות ועוצמות יש מאין, שם בעצם גיליתי את העוצמה שלי. ובזכות זה הצלחתי בעצם לקום ולעשות את ההליכה של 12 שעות ברגל, על מנת בעצם להציל את עצמי, חילוץ עצמי ברגל. כמובן שהסיפור הזה מלא בניסים ונפלאות, ובחור סיני שפגשתי, ושאלות, וחשבון נפש שיצרתי עם עם ה-near death experience שהיה לי, עם החוויית סף מוות הזאת, אבל זה לא הנושא, מי שרוצה לשמוע עוד קצת שיבוא לסדנה שלנו ביום רביעי, אני קצת ארחיב על זה יותר. ובעצם שם זכיתי להכיר את העוצמה הכי הכי שורשית והכי בראשיתית והכי עמוקה והכי טהורה, שכולנו מחוברים, כי כולנו מחוברים לאותו מקור אור בחבל טבור רוחני. כולנו מחוברים לדבר העוצמתי והיפהיפה והנשגב הזה, ולכולנו יש גישה אליו. אבל לפי הרבה תרבויות, גם ביוגה, גם בבודהיזם, גם ברפואה הסינית, גם בקבלה, צריך בעצם להגיע לנקודה הזאת שאתה רגע משקיט את רעשי הפטפוטי, רעשי הרקע של המימד הזה, מימד האדמה הזה, האנושי הזה, שיש לו חוקים לזמן ולמרחב, ואתה מתחבר לניסים ונפלאות דרך זה שאתה מתעלה מעל למרחב ולזמן, אתה מתעלה מעל החוקים האלה, ואתה בעצם יוצר יש מאין, מתוך מקום שאין בו חוקי זמן ומרחב. משם אפשר לשאוב המון המון עוצמה. אני כאילו, בשבילי זה סיפור שלקח לי גם שנים לספר אותו, הוא מאוד מאוד קרוב לליבי. אני לא חושבת שיש לי עוד מה להוסיף בשלב הזה. אני חושבת שהמקום הזה של להתחבר לשקט, הוא בעצם מבקש מאיתנו קודם כל להשקיט את המיינד שלנו, אוקיי? המיינד תמיד יגיד לנו, ברוב המקרים, את לא יכולה, אל תלכי על זה, זה לא מתאים, את לא באמת רוצה את זה. או כל זה לא הזמן. כן, את לא בשלה, חסר לך ככה וככה. הסיבה שהוא את לא מספיק זה, טובה. כל לא רואים אותה, כל מיני שיחות כאלה שהולכים איתך כנראה מגיל מאוד מאוד צעיר, הסיבה שהוא עושה את זה, זה בעצם איזשהו סוג של מנגנון הגנה. המיינד שלנו רוצה שנשאר באותו מקום, ולכן גם כל השיחות האלה וכל המאבקים האלה, הם המון פעמים גם חוזרים על עצמם, אוקיי? בצורה אחרת, אותה גברת בשינוי הדרת. אז העניין פה הוא לחבות את השידור הזה. פשוט להעביר את מ-FM ל-AM או משהו כזה, או ההפך. הרעיון באמת הוא להעביר לתדר אחר. התדר הזה הוא באמת המקום הזה שבו אני מפסיקה רגע להקשיב למים, משתיקה אותו, מתחילה להתחבר רגע לקולות הלב, להקשבה שהיא קצת אחרת, ושם אני יכולה להתחבר להשראה האלוהית,
לפתרונות שהם יותר יצירתיים. זה המקום שבו באמת אני מקבלת גם כוחות, זה המקומות שבהם אני מקבלת רעיונות, זה מקום שבו אני באמת מסוגלת להתחבר, זה מקום שהוא הרבה הרבה יותר גבוה בתוכי, בדיוק כמו שהתיאר. זה מקום שהוא באמת קסם, וכשאני מצליחה להתחבר אליו, ולכל אחד יש בעצם גישה למקום הזה, אז אני פוגשת חלקים חדשים שאולי לא פגשתי. רוב הזמן אנשים חיים במקום הזה של מתוך הציפייה שלהם, מתוך התבניות שלהם. כשאני פועלת מהמקום הזה של ההשראה האלוהית, אני יכולה בעצם לפרוץ את המקומות האלה ולחוות איזושהי עוצמה חדשה. אז באמת אנחנו ניגע בזה ונתרגל את זה בסדנה שלנו, אבל אני חושבת שכן אולי ניתן רגע כמה אפשרויות לאיך כן אפשר ליצור את השקט הזה ביום יום. כמו שאמרנו, הרבה נשים בסערה, הרבה אנשים בסערה. העניין בעיניי שעוד מגביר את החשיבות, שבעצם כמו שאמרת, כאילו הנשמה שלנו היא משוחחת איתנו, כל הבורא, האני העליון, כל אחד והחיבורים שהוא עושה, באמת בלחישות. זה המוח שלנו, האגו שלנו, הוא יותר צועק. אז אם שאלתם איך אני מבדיל, איך אני מבדילה, אז באמת כדי לשמוע את את הלחישה של הנשמה, אתה צריך להיכנס לכל דממה דקה, כי הקול שלה הוא לוחש, היא לא צעקנית, היא לא אגרסיבית. יש שם הרבה עדנות, הרבה עדינות, הרבה רוח, וצריך באמת קצת, כמו שאמרת, להמאם את האורות כדי רגע לשמוע את מה שהיא אומרת, ובאמת כשאנחנו שומעים את הנשמה, את ההדרכה הנשמתית, את כל הבורא, את כל המלאכים, המשגיחים, את כל האני העליון, אז משם באמת יש פתרונות שהם פתרונות שהם מעבר לגבולות שלנו, לגבולות הפחדים, לספקות, וזה אחלה מקור כוח גם באמת, כמו שאמרת, לצאת ממנו לאיזשהו מקום חדש, איזשהו מקום, יש שם תשובות אחרות, לכן עוד סיבה למה כדאי להתחבר יותר לשקט, כדי לשמוע את לחישותיה של הנשמה. אז אם את רוצה להוסיף עוד משהו, רגע נבדוק אם יש שאלות, או שאת רוצה שכבר נעבור למדיטציה, מה את אומרת, הדידוש? אני רוצה רק לתת רגע כמה מילים לגבי איך אפשר רגע להתחיל ליצור שקט. בחיים ביום-יום או כמדיטציה או... בחיים ביום-יום. כי דיברת על להמאם נניח, אוקיי? וזה מיד העלה לי שבאמת לפעמים, המציאות מראה לנו X, ואנחנו רגע צריכים לעצום את העיניים. אז לעצום עיניים, לא להסתכל ולהזדהות עם המציאות, זה משהו אחד שכדאי לעשות. לעצור רגע, לנשום, מדיטציות, זה גם עניין. להתרכז בנוכחות וברגע הזה, כי ברגע הזה, הכל, בדרך כלל הכל בסדר. אוקיי, הרבה פעמים מה שמסעיר אותנו זה המחשבות על מה יהיה. או מה היה. אז אלו דברים שממש ממש יכולים לעזור. נשימות. אמרתי נשימות. אמרת, סליחה. Okay. מוזיקה, לרקוד, גם יצירה, כאילו, פיס, ציור. נכון, יצירה זה משהו שהוא מאוד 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 ככה, כשאני מרפא ואני משחררת, אני יכולה, אבל גם נניח, המקום המדיטטיבי הזה יכול לחוות גם כשאני... עושה משהו, כמו נניח שטיפת כלים או קיפול כביסה, זה יכול לבוא המקום הזה. מקלחת. הרבה אנשים מקבלים תקורים מקלחת. אז קיבלתם מלא הצעות. יש מלא דברים באמת. ללכת לים, לפעמים גם להוציא את עצמך מהסיטואציה, זה נורא מזכיר לי את העתירות של הפסקת סיגריה, כאילו האנשים בעצם משתמשו בסיגריה ככלי לעצור רגע ולהיות בנוכחות. אז מי שגם רוצה להיגמל מאישון, זה בעצם בא לפצות על הרגע הזה שאת מבקשת לעצור הכל ולקבל זמן לעצמי ולהיות נוכחת ולנשום. אז אפשר, וסיגריה זה סוג של קביים, אפשר גם לעשות את זה בלי הקביים. לעשות את זה מתוך בחירה פשוט ומודעות. זה לא פשוט, אבל אפשר לשים תזכורת בפלאפון שיצלצל,
זמן נשימה, יש היום כל כך הרבה טכניקות, רגע להחזיר, ליצור אוטומט חדש, הרגלים חדשים וטובים מתוך בחירה, מודעת ובריאה. אז יאללה, מדיטציה? כן, אז את רוצה שאני אתחיל ואת תמשיכי, את רוצה להתחיל ואני אמשיך? יש מוזיקה או שבלי מוזיקה? אני חייבת מוזיקה, אני אשים לנו מוזיקה, אני אתחיל ואת תמשיכי. השאלה אם בזום אני יכולה לשים מוזיקה מהפלאפון, ואז זה ישמע רק אותי, ואז זה לא ישמע אותך, או שאת, או שאת צריכה לשתף, איך זה הולך? אני אשמח אולי לבקש ממי שצופה, שיגיד לי אם שומעים את המוזיקה. רגע, אני מחפשת משהו נחפה, רגע. שהוא בלי, בלי, בלי זמרה, רק צלילים. כן, מצאתי. עדי, תדברי רגע, נשמע. גם כשאת מדברת, אני לא שומעת. אתם לא שומעים את המוזיקה בכלל, או? אני שומעת בקטנה. אבל בגלל זה אני הייתי משחררת את הרצון למוזיקה ומה שיהיה יהיה. בסדר? אז נעשה מדיטציה קצרה, מעייני? אני רק מקווה ששומעים אותך, שאני לא כאילו תופסת את הזמן של ה... לא, אל תדאגי. אני אשים, אני אוותר על המוזיקה. אוקיי. אז בוא נעצום עיניים. כשאנחנו מתחילות לעצום עיניים, אנחנו ניקח את העיניים הפנימיות שלנו ונמקד אותן בעין השלישית מבפנים. ניקח נשימה עמוקה. ועם הנשימה הזאת, אנחנו נבקש להכניס אנרגיה חדשה, חמצן חדש, נבקש להכניס ניקיון פנימה. ננשום שקט פנימה. עם הנשיפה, נבקש להוציא את כל החלקיקים בשדה שלנו, שהם חלקיקים של רעש, חלקיקים של שערה. ונעשה את זה שוב עם הנשימה. אני נושמת את השקט פנימה, מבקשת שהוא יתפזר בכל החלל שלי. ועם הנשיפה, כל חלקיקי השערה משתחררים מהשדה שלי. אנחנו נסתכל על השדה שלנו ונראה אותו כמו הטורנדו שמסביבנו. אנחנו נמצאים באמצע. ומה שנעשה כרגע, זה נראה איך אנרגיה, מקלחת של אנרגיה מלמעלה ומלמטה, שוטפות את השדה, שוטפות את כל המרחב הזה, את כל השערה, וכבר ברגע שהמקלחת הזאת היא שוטפת אותנו, פתאום השערה אט אט מתחילה לשקוט. ולשקוע. המקלחת הזאת
מתחילה אולי לשנות את הצבע, וזה הופך להיות יותר נעים ויותר נעים. זה מתחיל להיות יותר שקט בשדה של. ניקח עוד נשימה, והרגיש איך השקט ממלא את כל החלל שלי, כבר יש לו יותר מקום ויותר נוכחות מסביבי. אני אסרוק את כל גוף שלי. אם יש מקום, איבר או אזור, שמבקש רגע עוד שקט, עוד תשומת לב. אני פשוט אקח את תשומת הלב אליו, וכמו אימא שמשקיטה את הילד שלה ומלטפת, כמה שנעשה לאותו אזור, הכל בסדר. אפשר אולי לנשוף נשיפה של אהבה, ולבקש מאותו אזור להשתחרר. ניקח עוד נשימה, כבר נרגיש את השקט מתפזר בחלל, הוא כבר משמעותי ונוכח בתוכי. מעייני, ממשיכה. אפשר לראות ככה את האנרגיה עוטפת אותנו, מזרימה אלינו אור ואהבה. ומתוך הבטן שלנו מתחילה תנועה עם סיבוב השעון. אין אנרגיה שמסתובבת באזור של מקלעת השמש. אפשר להניח גם יד שם על הבטן. עם תנועת השעון, תנועה מעגלית. שנפתחת ומתרחבת מהמרכז שלנו עד שהיא עוטפת את כל הגוף שלנו. כל מה שישן מתנקז לשם, כל מה שעמוס נתנקה. אנחנו מתחילות ככה להסתובב על צירנו לכיוון המקום הכי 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 פנימי בתוכנו, בתוך כל מקור, בתוך כל תא ותא. כאילו אנחנו נכנסות לתוך מערה, ונקרא The Rabbit Hole. אותה מערה, אותה תנועה שהולכת לכיוון פנימה, לחלק הכי הכי עמוק בתוכנו. שם אנחנו פוגשות, בתוך המרחב החשוך, הקריר והטהור הזה, את האני העליונה, תעני העליון, את דמותי היפהפייה, דמות הנשמה שלי, הגבוהה. אנחנו מבקשות את המסר של כל דממה דקה. איזה מסר הנשמה בתוך השקט רוצה להעניק לי? איזה משפט יש לה? איזה עוצמה יש לה להעניק לך? מה היא רוצה ללחוש לך? מה היא רוצה לעורר בך, להזכיר בך?
בתוך השקט הזה, נאזין לה, נאזין לה לחישותיה. היא מושיטה לנו ידיים, היא מחזיקה את יד ימין ואת יד שמאל שלנו ומקרבת אותנו אליה, ולוחשת לנו באוזן את המסר שלה עבורנו. קבלו את המסר הזה באהבה. אחרי שהיא נותנת לנו את המסר המיוחד עבורנו, שמזכיר לנו את ההוויה שלנו, את העוצמה שלנו, או כל דבר נוסף, אנחנו בהודיה מודות על הרגע הזה שהצלחתי להתחבר למקור שבי, לכל דממה דקה, לקולה של, של נשמתי היפה, לעוצמת הלב, לעוצמת הנשמה, לעוצמת הבורא והבריאה. ואני חוזרת לנוכחות של כאן ועכשיו. אני נובעת לתוך הכלי שלי בחזרה, ממלא את כל כולו בנוכחות יפהפייה וזוהרת. אני מרגישה שורשים שיורדים מכפות הרגליים שלי לתוך האדמה. אני משתרשת לתוך הנוכחות החדשה שהתהוותה בי. אפשר לאט לאט לפקוח עיניים. מי שרוצה לשתף איזה מסר היא קיבלה מכל הנשמה, או איך היה לה... הצלחת להכניס אותי ידי לכל כך שקט שכמעט לא הצלחתי להמשיך במדיטציה. אחר לגמרי. זה היה ממש נעים, תודה. תודה לך רבה. זה היה ממש טוב. מי שרוצה לשתף מה היא חוותה ומה הנשמה סיפרה לה, אולי אני ועדי נתן לה עוד תובנות בהמשך, כי כרגע אנחנו נעבור אולי לקלפים. את רוצה שאני רגע אבדוק עם הפלאפון? אחת, או שתיים, או שלוש, או ימין. זהו, זה הימין. או אמצע. ימין? שמאל או אמצע, כי זה מה שביקשתי מכם לכתוב. אוקיי, אוקיי. שמאל או אמצע? אז מה יעזור לכם למצוא יותר שקט? אז... אני רגע בודקת אם יש לנו הערות, דקה. אז ב... מי שבחר את הקלף הימני, מה שיעזור לכם ליצור יותר שקט או לחבור יותר לעוצמה שבשקט, יצא את קלף ההתנסות. רואים אותו הפוך כזה, נכון? כן, לא, קוראים טוב התנסות. יש לנו תגובה של ג'ן המקסימה, של המסר של הנשמה שלה. היא פגשה את עצמה שאמרה שהיא בדרך הנכונה. אני בכיוון ושהיא אוהבת אותו. איזה מסר עוצמתי, וואו. מסר חשוב ביותר, יש תמיכה, יש לך תמיכה על הדרך שלך, זה ממש חשוב. אתן רוצות גם לכתוב איזה קלף בחרתם? אני בחרתי את הימני. אז התשובה שלך זה ההתנסות, מה? זה הימני, אז זה ההתנסות, אוקיי. אז המסר שמביאה עלמה בקלף הזה, זה שהרעיון במקום הזה של ההתנסות, זה באמת להיות הדבר, אוקיי? זאת אומרת שקודם כל, כן אני רוצה לעסוק בהתנסות הזאת, ליצור איזה שהן התנסויות, ובתוך ההתנסות הזאת אני רוצה להיות נוכחת ב-100%. רק כשאני אהיה נוכחת ב-100%, אני אוכל לחוות את השקט הזה. בתמונה אנחנו נוכל לראות מישהי שהיא מחבקת עץ, ובעצם משה מסביר שאם אנחנו באמת נקשיב ונהיה נוכחות ונהיה הדבר, נהיה הדבר הזה שבתוך הפעולה, נהיה אחת עם הפעולה, רק אז אני אוכל פתאום להרגיש שלא רק אני מחבקת את העץ, שהעץ מחבק אותי ויש לו גם מה להגיד לי. אז לפעמים אנחנו עושות פעולות שהן ברמה מאוד טכנית, אבל אם אני רגע
ממש מתחברת והופכת להיות הפעולה עצמה, ואני נוכחת, זה מקום שבו אני יכולה לחוות גם הרבה מאוד, זה בעיניי חיבור אלוהי לפעולה. איזה יופי. מתחבר ל... הסברת לי את הקלף הזה אחרת לגמרי, תודה. אני גם ככה, לוקחת את ההסבר שלהם ומסתכלת על זה מתחבר. אז בעצם את אומרת שלהיות באחדות עם הכל, עם העץ, עם ה... כן, אבל במיוחד שאת בתוך הפעולה, בתוך ההתנסות, בתוך החוויה, אז באמת, אם אני אהיה מקפלת עכשיו כביסה, תהיה הכביסה, תהיה הכובסת, תהיה המקפלת. אל תהיה גם במקומות אחרים, תהיה בתוך הדבר, ואז תוכלי לחוות איזושהי התעלות מסוימת ופשוט... לקבל מסרים מהכביסה, להביא את הברכות שלך לכביסה, אפשר יהיה... יו, מהמם, אהבתי, תודה. זה רמה אחרת של פעולה, זה רמה אחרת של התנסות בעיניי. אז הקלף האמצעי, מי שבחם את הקלף האמצעי, קיבל את המסר של שפע. המסר, אם נוכל לראות, אוקיי, זה המלך הקשתות, שיושב בעצם ב... מלא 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 צבעים, עם פרחים ואלמנטים, הוא בעצם מדבר על כך אם אני רגע אקח את זה למקום של איך להתחבר לשקט שבתוכי, ואם אני אוכל להתחבר לתוך האישה השלמה שאני. האישה השלמה היא לא דוחה את החומר ולא דוחה את הרוח, היא משלבת את הרוח ואת החומר, היא מוצאת את כל האלמנטים שבתוכה, היא מביאה את כל צבעי הקשת שלה, והיא גם מתנסה בכל צבעי הקשת שהחיים נותנים לה. הרעיון בחיבור לשפע, דרך, כדי למצוא את השקט, זה דרך זה שאני בקבלה, שאני נותנת ביטוי לכל מי שאני, ובמיוחד למקום הזה של איזון בין כל החלקים שלי, הרוח והחומר, היסודות והאלמנטים שבתוכי, החלקים הנוספים שבתוכי, זה הקלף. זה מעניין שאושו בחר כאילו לעשות, כאילו לדבר על איזונים בין תודעות בעצם, ולזה הוא קרא שפע, נכון? זה מעניין. את האמת שאני פגשתי עוד התייחסות, דווקא כן נראה לי מערבית כזאת, כאילו מהמזרח, שבאמת שפע, מתייחס לרמות של איזון בין כל מיני דברים שהם לא רק כסף והצלחה, אלא גם זוגיות וגם משפחה וגם חברים, ממש כאלה. אז כן, איזון כזה שהוא לא רק פוקוס על מקום אחד, אלא דווקא... עכשיו שאני חושבת על זה, אתה באמת כשאתה בקבלה של כל האיכויות שלך, גם הזורבה וגם הבודה, אז גם החלק הנהנתן וגם החלק הרוחני, כל החלקים, אתה באיזושהי, אז שם אתה הכי בשפע בעצם, כי אתה בשפע של עצמך. והקלף השלישי, השמאלי, יצא קלף היצירתיות. קלף מהמם. יש שם אישה לא כל כך ראות, תעשי עוד הפעם, כי זה הסתנבר מה... יש שם אישה, כן. אישה כזאת שנוגעת כזה בירח, ויש הרבה אלמנטים כזה של ספירלות ופרחים וזה. בעצם הקלף הזה מבקש אותנו להיות ביצירה, וזה לא חייב עכשיו לצייר, או כל יצירה שנובעת מאיתנו, היא גם מחברת אותנו לשקט, היא גם מחברת אותנו לאלוהי, והיא בעצם מדברת גם על להיות במצב המדיטטיבי הזה שבו אני יכולה להיות בשקט. אז הרעיון הוא למצוא את היצירה שלי ולהתעסק בה כמה שיותר בחיים. כי רק אז אני פוגשת באמת את האלוהי, את השקט הזה. זה מקום של גם לחפש את היצירה וגם לשהות בה כמה שיותר. כי זה מצב שמשאיר אותנו כמה שיותר בנוכחות, הוא מכבה את כל הרעשים, הוא מאפשר לנו באמת למצוא חלקים נוספים בתוכנו שלא בהכרח
הכרנו את העונג הזה, את השמחה הזאת. אני גיליתי שיצירה זה ממש תרופה בשבילי, כאילו כשאני באי שקט או במצב רוח לא טוב, יש נושא שקשה לי איתו ואני מתמודדת איתו, אני כמה פעמים עשיתי פתיחות של אושר ויצא לי באמת הקלף הזה, והבנתי שזה התרופה שלי. זה במקום לקחת רסקיו, אני פשוט מתחילה ליצור, וזה לא משנה כאילו אפילו מה. רק אפילו לשים צבע על דף. יש בזה משהו שמאוד אוסף ומאוד מרגיע את הכל, את כל הבלגן. זה ממש תרופה בעיניי, יצירתיות ויצירה, ואתה מתחבר, אתה מתחבר למקור, כי הבורא הוא שיא היצירה. אתה מתחבר למקור, ליצירה, אנחנו בעצם שואבים את היצירתיות שלנו ממקור היצירה האינסופי שהוא הבורא. אז אני מאוד אוהבת את זה. אחלה קלפים הבאת לנו. תודה. זה מה שיצא. לפעמים אני מתווכחת עם מה שיוצא, הפעם לא התווכחת. רציתי לקראת סיום זה להזמין את הצופות שלנו למפגש של להתחבר לעוצמה, לעוד רבדים של עוצמות. היום נגענו בעוצמת השקט, אבל אנחנו ניגע בעוד רבדים ונעשה מדיטציות ונעשה כל מיני הפעלות מאוד חווייתיות ונעימות ושפותחות עוד סוהר להבין את עצמך, להבין את הדרך שהתודעה שלך פועלת. עוד חיבור לעוד רבדים, עוד... זה עוד... הרבה מעבר לנעים בעיניי. כן. המפגשים שלנו הם מפגשים מאוד טרנספורמטיביים. הרבה תובנות נופלות שם, הרבה מפגשים מאוד חזקים עם חלקים בתוכנו ש... אני מרגישה שבאמת אנחנו יוצרות ריפוי עמוק, וככל שאנחנו, אני תמיד אומרת, תנועה מאוד קטנה בתוכי יכולה לעשות בחוץ כל כך הרבה, אז באמת התעסקות הרבה במקום הפנימי, למרות שזה עוצמה, באמת תנועה פנימית כזאת שיכולה לייצר המון המון דברים בחוץ. אז כמעט 5 שעות. מפגשים. מפגשים מאוד מאוד חזקים. אנחנו כבר כמה מפגשים ברצף, והקהל מבקש עוד, ואנשים פשוט עוברים באמת שינויים מהותיים גם בחיים הפרטיים שלהם. ואתמול אפילו מישהי אמרה לי שהמפגשים שלנו זה כמו פסטיבל קטן. זה פסטיבלי, כאילו, זה מאוד עשיר ומאוד מגוון ומאוד כיפי, ומפגשים מאוד מעוררים. מה התחלת להגיד? זהו, שמי שרוצה, אנחנו נצרף לה לינק ללייב הזה, וש... שתירשם. יש עוד פרטים שם והרשמה. יום רביעי הבא, כאילו זה שמגיע, 8/6, 3:30 עד 8, 4.5 שעות, במשמר השרון, שזה מקום מאוד ירוק ונעים ומרחב של נקי מרעש. ואנחנו נהיה שם. מהמם? עדי, תודה. כל שידור איתך זה כיף, וזה, כל מה שאני עושה איתך זה כיף. ממש נעמת לי מאוד והיה מקסים. אני מרגישה הרבה יותר טוב, דרך אגב. היה לי ככה... תצריכה את זה הבוקר. זה בא לי טוב. ביי לכולם, ניפגש ברביעי. ביי ביי.